בסרטון הזה אני אסביר איך להחליף את החוט באמצע הסריגה כאשר סורגים עם תפר האוהבים. אני לא סורגת ממש עד סוף החוט, אני משאירה לי מספיק זנב כדי שאני אוכל בסוף הסריגה לאתר את החוט הרופף. אני מכניסה את המסרגה אל תוך החצי עמוד מהשורה הקודמת, ובצורה הרגילה הייתי אמורה למשוך חוט ולסיים סריגה של חצי עמוד ולהמשיך מכאן לתפר אוהבים. כדי להחליף את החוט לפני שהוא ייגמר, אני לוקחת חוט חדש, מחזיקה אותו בין שתי האצבעות כאן כדי שלא ישתחרר לי. אני מחזיקה את החוט ביד שאוחזת את המסרגה, כך יותר נוח לי. תמצאו אתם מה נוח לכם. אני מכניסה את המסרגה אל הראש הבא שאליו אני צריכה להיכנס, ואני מתייחסת לחוט הישן שעומד להיגמר ולחוט החדש שאני מחזיקה פה בין האצבעות כחתיכה אחת, כחוט אחד. אני מלפפת חוט על המסרגה, מושכת דרך הראש ומסיימת סריגה של חצי עמוד לתוך החצי עמוד. עכשיו, אם אתם סורגים את תפר אוהבים ובחיבורים אתם רק סורגים עין שטוחה, אז פשוט תסרגו עין שטוחה בדיוק באותה הדרך, תחזיקו חוט ישן וחוט חדש ביחד. השלב הבא הוא לעזוב את החוט שעומד להיגמר ולסרוג עוד עין שרשרת עם החוט החדש, וממנו להמשיך את הסריגה של תפר האוהבים הבא. אז כך מחליפים חוט שנגמר באמצע הסריגה כשסורגים עם תפר האוהבים. אני אדגים פעם נוספת עם שני צבעים. אני מכניסה את המסרגה מתחת לחצי עמוד הבא שאני צריכה לסרוג אליו, לוקחת את החוט החדש ומחזיקה אותו בין שתי האצבעות, את הקצה הקצר בין שתי האצבעות. עכשיו אני אתייחס לחוט החדש ולחוט הישן כחוט אחד. אני אלפף חוט על המסרגה ואמשוך אותו דרך הראש ואסיים סריגה של חצי עמוד. עכשיו אני עוזבת את החוט הישן הלבן, ממשיכה לסרוג עם החוט החדש האדום עין שרשרת אחת, ואני ממשיכה לסרוג את תפר האוהבים.